בלי תירת שמיים, מגיל שמיים צריך לעבוד, זה לא יוגע טוב בירד, מעצמו זה לא יהיה. לא נולדים עם זה, צריך לעבוד על זה. אז יש אנושים פשוטים כאלה שיש בטבע ירד שמיים, אבל אין הרבה כאלה. צריך לעבוד על זה. בפרט הדור של היום, בגלל שכל הדור, כל הפתיחות שיש היום, כל הדור, כל הרוח היום זה פריקס עול, אין היום עול, פעם הוא יגידו, כל הדיקטקטורה, זה היה הרוח בעולם, כמו לסויל. אז בקדושה, ניצלה זה לא בקדושה, זה כמו לסויל. גם להבלה אצל הגויים, הוא ככה, אצל היהודים, הוא זה בקדושה. כמו לסויל, עומד בשמיים. היום האווירה בעולם הפוך. כל מה שבא לי, מה שאני רוצה, לא בא לי, כן בא לי. זה החינוך שנותנים היום, זה כל הפסיכולוגיה היום, כל אחד עושה משהו בא לו, משהו עצר. וזה מתבטא גם מוביל את השם אותו דבר. בקליפ הזה השתלצלו בקדושה, בגלל שבקדושה היום להיות רעב, בקליפ השתלצלו. וכסוד מזה, מספרים על הרב הקודם, שעושה פעם ברכבת, הוא שום כל מיני אנשים גדולים, כל מיני שרים, חייזם, הוא שום ויכוח גדול ביניהם, כל מיני מפלגות היה, שיטה כזאת ושיטה כזאת, הם התווכחו, שיטה, הוא שום ויכוח סוער. והם רואים שהרב שם, יהודי מאוד מכובד, הרב, אז הם ניגשו לרב, שאלו אותו, מה דעת טוען, מה השיטה האמיתית? והרב אומר שבכל שיטה יש משהו אמת, וזה שיטה טוען. בטוען יש האמת של כל שיטה. וזה תשובה כולה על השר. בקומוניזם זה יש נקודה, בדמוקרטיה יש נקודה, בפנים יש נקודה. אבל כן שזה קליפה, עוד לא עושים את זה בצורה לא נכונה. צריך להגיד שכל פעם שילוב שניהם יחד. אין אחד בלי השם. אם אדם יעבוד רק על שמחה ורק על אהבה, בסוף יהיה פה.